אחד האנשים שבשנה האחרונה קרה לו נס והחזירו אותו אלינו, ואנחנו שמחים. ואני יותר מבין זה שאתה תגיד לנו את המינות, יאללה, לך את זה. אלוהינו מלך עולם, אשר כרשם בזכותך, וציוונו כאן ויקנה, שלחנו לך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך עולם, שעשה ניסים לרבותינו. בימים ההם, אז למען הזה. רק רגע, אני אוסיף את רכב, לא מה שמר. לך זה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו, הקיימנו, שהגיענו לזמן. שהחיינו, החיינו, והגיענו לזמן הזה. Hey.